בהצלחה. העולם היום, אנחנו בתוכנית שנייחד כמעט את כולה להשבעתו של הנשיא ביידן שתתרחש מחר בוושינגטון. ננסה לראות איך נראות השעות האחרונות של טראמפ בבית הלבן עכשיו, ומה צפוי בימים הראשונים של כהונת ביידן. היחסים בין ממשל ביידן לממשלת נתניהו, איך הם צפויים להיראות, אנחנו נשוחח עם סטיב ישראל, חבר קונגרס לשעבר, יהודי אמריקני, שעסק שנים ביחסים בין וושינגטון לירושלים. וגם בכל ארבע שנים, בדיוק באותו תאריך ובדיוק באותה השעה, מתייצב נשיא אמריקני על מדרגות גבעת הקפיטול להישבע אמונים לתפקיד נשיא ארצות הברית. למה זה כל כך חשוב לאמריקנים לקיים את הריטואל הזה? והאם השנה תהיה באמת כל כך חריגה בטקס שיראה שונה מאוד מבדרך כלל? עוד לפני ענייני אמריקה, אנחנו אל העניינים הבוערים כאן אצלנו. שלום גילי כהן, כתבתנו המדינית. שלום. עוד אנחנו מדברים, ישיבת הממשלה נמשכת כשעל הפרק הערכת הסגר. הפרויקטור נחמן אש אמר, אני רוצה שבועיים הערכה. נתניהו אומר מה? נתניהו אומר 10 ימים, וידענו את זה כבר אתמול, כי כבר אתמול אמרנו שזה לא יהיה שבועיים, זה יהיה קצת פחות. זה לפחות מה שנתניהו הציב לשרים את דרישתו עד יומו האחרון של חודש ינואר בחצות. עד אז צריך להימשך הסגר. זה אומר שהחזרה למסגרות תהיה ביום שני, לא זה שיבוא עלינו בשבוע הבא, אלא לאחר מכן, בראשון בפברואר. למה זה חשוב? נתניהו, וזו גם אגב השיטה או הגישה של נחמן אש ושל יתר המומחים, הם מדברים על כך שאנחנו צריכים לקנות זמן. לקנות זמן כדי שישראלים נוספים יתחסנו. אבל מה העניין? עד עכשיו פתחו את החיסונים בצורה מצומצמת לאוכלוסיות מסוימות עד גיל 40, למעשה החל מהיום, עד גיל 40, מגיל 40 ומעלה יכולים להתחסן. הבעיה היא שבגלל המוטציה הבריטית, יש היום יותר תחלואה שכנראה מדבקת יותר ואפילו מסכנת יותר בגילאים צעירים יותר. אנחנו מכירים את הסיפורים מהימים האחרונים על היולדות לדוגמה, ולכן הכוונה היא כן להתחיל, להבנתי, בשבועות הקרובים לחסן יותר בגילאים צעירים יותר, ויהיו לזה, ומקווים שיהיו לזה משמעויות, גם לגבי הורדת נתוני התחלואה. עכשיו, בתוך הקבינט, כמובן, יש מחלוקות. כרגע, לדוגמה, ממש מהדקות האחרונות, מתווכחים על האכיפה. איך יכול להיות שבמגזר החרדי, לדוגמה, זו הטענה של שרי כחול לבן, אין אכיפה, והאכיפה עצמה לא מספקת. אתמול משה שטיינמץ פרסם פה נתונים מדהימים, שדווקא בערים האדומות החרדיות, שם היית מצפה כביכול שיהיו שוטרים ודוחות וכנסות, כי שם התחלואה מסכנת, ממשית, גבוהה, דווקא שם אכיפה פחות משמעותית מאשר בחברה החילונית. יש שם קרב, ובואו נשים גם את הקלף שכולנו יודעים, יש פה גם סוגיה פוליטית, לא רק בין כחול לבן לליכוד, אלא גם בתוך הממשלה, גם שרים בתוך הליכוד, שאומרים שצריכים אולי לחזור לעשייה לסגרים או הקלות דיפרנציאליות. בואו ניקח את זה לשורה התחתונה, גילי, האם יש סיכוי שבעקבות ההתפרצות וחוסר הירידה בתחלואה וההריוניות והמוטציה הבריטית, משהו ישתנה, בעיקר אצל ראש הפירמידה, ראש הממשלה, ובניגוד לאינטרס הפוליטי שלו, לפחות על פניו, הוא יורה על אכיפה הרבה יותר משמעותית במגזר החרדי, או שלא? אז בוא אני אגיד לך ככה, מה זה, האם נתניהו צריך להורות על אכיפה יותר משמעותית? האם זה יבוא לידי ביטוי במשהו למעט ההודעה בסיום ישיבת הממשלה, שמשטרת ישראל תגביר את האכיפה? למה לא? יש שר לביטחון פנים, שהוא כן. מקורב לנתניהו. נכון. יש משטרת ישראל. נכון. אפשר להגיד למשטרה חביבה, אני רוצה לפחות אחוזי אכיפה, כמו בערים חילוניות, מעכשיו, זאת משימה לאומית, תקצו לשם כוחות, תעבירו לשם גייסות, לא יודע איך. אז אנחנו יודעים שהיום לדוגמה כבר הייתה ישיבה כזו, של השר לביטחון פנים עם המפכ"ל, אבל מה העניין? בסוף, אתה יודע, העולם כמנהגו נוהג, ואני לא חושבת שנראה פה איזשהו שינוי דרמטי. הרבה יותר קל למשטרה לסגור בססלים את כיכר דיזינגוף, מאשר לסגור בססלים תלמודי תורה. אנחנו גם רואים את התמונות, תראה, השוטרים, אתה יודע, בסוף מתמודדים עם הכפשות, עם המלאק, עם זריקות ביצים, עם זריקות חיפולים. השוטרים הם ודאי האחרון בשרשרת שלא לא, לא אליהם, זה לא אליהם התלונה. אבל רק במילה, רק מילה אחת, גילי, העשרה ימים האלה, 31 בינואר, כן. זה סלמי, עוד שבוע יגידו, רגע, רגע, חייבים עוד, או שזה נראה ששם? אני חושבת שזה נראה ששם. גם תזכור, בסוף הכל פוליטי, כן? אנחנו מתקרבים כבר, הבחירות הן כבר בפתח, נתניהו רוצה לצאת עם זה, עם כמה שיותר מתחסנים, ולכן צריך לראות את כל הקונטקסט, כל הסיפור הזה, גם מן הסתם, עם
אמור עם הטעם והחוש הריח הפוליטי. גילי כהן, ישיבת הממשלה עדיין נמשכת, כמובן תשובי ועדכן ככל שיהיו התפתחויות שם. תודה גילי. אנחנו יוצאים כבר עכשיו להפסקה קצרצרה, אחת ויחידה, כשנחזור. הכל לקראת היום החגיגי והדרמטי מחר על גבעת הקפיטול, השבעתו של הנשיא ביידן. שתי דקות וחוזרים, יישארו איתנו. התחזית בחסות. התחזית? בקרוב שליח יצלצל בדלת שלכם. טרמינל X, מגוון מותגי אופנה מובילים. יעד פרזול וזולה בדיזיין סיטי מישור אדומים. חוויית עיצוב בינלאומית בישראל. דיזיין סיטי. התחזית בחסות. התחזית? בקרוב שליח יצלצל בדלת שלכם. טרמינל X, מגוון מותגי אופנה מובילים. ברמי ורב בריח בדיזיין סיטי מישור אדומים. חוויית עיצוב בינלאומית בישראל. דיזיין סיטי. הגינו עליי לתכנן מבצע להצל את יאסר ערפאת. Yasser was in a building making a phone call. After he went out, all the building was blown. He would tell me, I lived more than I should have lived. הרבה מאוד הוקסמו מהסגפנות שלו. אין שום תענוגות בחיים. הוא היה משקר על ימין ועל שמאל, כמו שאומרים אפילו שלא מוכרחים. רבין, אחרי שהוא יצא מערפאת, הוא מסתכל עליי, אומר, חבל שלא נפגשתי עם ערפאת לפני החתימה על אוסלו. כי אם הייתי נפגש איתו, לא הייתי חותם על ההסכם הזה. אויבים, מיד אחרי חדשות הערב, תעשו אחת ועוד אחת. כאן 11. התוכנית בחסות. אניס מטבחים, בקרוב אצלכם. מכונת קפה One Touch, קפוצ'ינו, מלחיצת כפתור. אספרסו קלאב, פשוט לשתות קפה. ביטוח רכב לפי קילומטרים. חכם! הפניקס סמארט, ביטוח חכם, בלי לשלם סתם. אתם לא טיפוסים של דיור מוגן? בית בכפר מציגה, we live. מסלול לרוח לימי הקורונה. ביקיור לייזר, תאמינו לי. אתם תודו לי. ביקיור לייזר. הבחירות לכנסת ה-24 קרבות. כדי שתוכלו להצביע במקום מגוריכם, זה הזמן לוודא כי הכתובת שלכם מעודכנת בפנקס הבוחרים. לבירור חייגו חינם למוקד הטלפוני, או שלחו את מספר הזהות שלכם, כולל ספרת הביקורת, במסרון. הכתובת שלכם אינה נכונה? תוכלו לעדכן אותה באתר רשות האוכלוסין וההגירה עד תתוו בשבט תשפ"א, 28 בינואר 2021. כל המידע באתר משרד הפנים, moin.gov.il. בדיוק בעוד 24 שעות ועוד כמה דקות יתייצב הנשיא הנבחר ג'ו ביידן על מדרגות בניין הקפיטול בוושינגטון, וישבע אמונים לתפקיד נשיאה ה-46 של ארצות הברית. מי שלא יהיה שם הוא הנשיא היוצא דונלד טראמפ. מה עוד צפוי לנו ממנו ביממה הקרובה, נתן? כן, אז יש לו 24 שעות וקצת לשאת בתואר נשיא ארצות הברית, אחר כך הוא נשיא לשעבר דונלד טראמפ, אבל את היום הזה בתוך הבית הלבן, הוא לא הופיע בציבור כבר הרבה זמן, בכלל ממעט מאז הבחירות בהופעות פומביות. לפי הדיווחים, הוא עמל עכשיו על הרשימה הזאת של 100 או יותר קצת או פחות קצת חנינות, שעלינו יחתום כבר היום ויפרסם אותם ביומו האחרון בתפקיד. חנינות שיכללו ככל הנראה הרבה תורמים, אנשי מפלגה, מקורבים, אבל ככל הנראה לא אותו עצמו ולא את ילדיו. הוא כנראה מתכוון לוותר על הרעיון הזה, כי הוא כנראה לא קביל מבחינה משפטית. מעבר לזה, הוא כבר צילם את הודעת הפרידה שלו בווידאו, והוא יפרסם גם אותה היום, הודעה שלפי הדיווחים לפחות אמורה לזכור את הישגיו בארבע השנים המאוד סוערות והמטלטלות האלה שעברה אמריקה. ואז מחר הוא יעזוב מוקדם, כמו שאומרים, הוא ילך בלי להגיד שלום, לא, לפחות לא שלום לג'ו ביידן. כל המסורות נזרקו לפח, קבלת הפנים המשותפת, הנסיעה ביחד מהבית הלבן לקפיטול, כל הדברים האלה
לא יהיו, הוא פשוט יצא לשדה התעופה אנדרוס וימרי לפלורידה. אשלי ביידן, ביתו של ג'ו ביידן, נשאלה ברעיון היום, מה היא חושבת על ההתנהלות הזאת של המשפחה הראשונה בטקס, בלי טקס הזיבה? נשמע את הדברים שהיא אמרה. Are you scared for the safety of those you love? Yes, I do. However, I also, the Secret Service are incredible. He has so much protection. Mm-hmm. So in that way, I don't. Has your mom heard from Melania Trump about doing the traditional protocols? No, mm-hmm. I don't think they're doing the traditional protocol, mm-hmm. Which is unfortunate, but I think we're all okay with it. בינתיים ביידן כמעט באיזה בליץ כבר מודיע שהוא יכין צווים נשיאותיים לביטול המדיניות של טראמפ. מה בכל זאת אנחנו יודעים על היממה הקרובה בלוז שלו? הוא יצא הלילה מווילמינגטון, יעשה שם טקס פרידה קטן, יגיע לוושינגטון, הוא רצה לבוא ברכבת במקור, אמטראק ג'ו, איש הרכבות, זה לא עובר מבחינה ביטחונית, אז הוא יגיע לוושינגטון ויקיים כאן הערב טקס זיכרון ממלכתי לזכר 400 אלף האמריקנים שמתו ממגפת הקורונה. מחר טקס השבעה, ואז הוא חוזר לבית הלבן ומתחיל לחתום. לחתום על צווים שהוא כבר הודיע להם. ביטול של הפרישה מאמנת פריז, ביטול של איסור הכניסה לאזרחים מוסלמים, הקלות כלכליות בתחום הקורונה, ובעיקר הוא גם יעשה בימים הקרובים שלו, אולי לא ביום הראשון, משהו יותר דרמטי מזה, וזה לשלוח לקונגרס רפורמת הגירה מאוד משמעותית שתטפל במעמדם של 11,000 המהגרים, 11 מיליון כמובן, מהגרים בלי תעודות בארצות הברית, שזה יהיה דבר די דרמטי. ובינתיים הוא מסתכל בסנאט שהתחיל כבר בהליכי האישור של חברי הקבינט שלו. הוא מקווה שהתהליך הזה יעבור מהר כדי שהוא יוכל באמת להתחיל לתפקד כמה שיותר מהר. שמענו אתמול את קמלה הריס אומרת שהיא והצוות שלה מוכנים כבר להיכנס לעבודה מהרגע הראשון. We are ready to get to work and we are filled with a sense of purpose and hope. And part of the reason we're so hopeful about what we can achieve is because of you. Let's take a moment, let's all take a moment to celebrate. And then let's get to work building the America we know is possible. והשאלה, האם בכוחו של ביידן ביחד עם הריס לאחות את הפצעים כמו שאתם אוהבים להגיד שם, או שזה כבר קצת מאוחר מדי באמריקה כל כך מקוטבת ופצועה? נתן, נתראה מחר ביום הגדול. תודה. כך נראה. תודה. כהונתו של קודמו בתפקיד של טראמפ, הנשיא ברק אובמה, הייתה מלווה באקורדים צורמים, במתיחות גדולה בין הבית הלבן לבין לשכת ראש הממשלה נתניהו בירושלים. האם זה מה שצפוי לנו גם בתקופה הקרובה בין הנשיא ביידן לבין ממשלת נתניהו? מוקדם יותר היום שוחחנו עם סטיב ישראל, הוא חבר קונגרס דמוקרטי לשעבר שעסק שנים בקשר בין וושינגטון לירושלים. הנה. Congressman Steve Israel, Director of the Institute of Politics and Global Affairs at Cornell University. Thank you so much for being with us today. Thank you, Moab. Congressman, first of all, the word here is that you are considered as one of the top candidates for the post of the next U.S. ambassador to Israel. Would you be happy to serve here during the next 4 years? Well, it would, of course, be an honor and a privilege to serve. I have spent most of my career in public service supporting U.S.-Israeli relations. However, I indicated to the incoming Secretary of State, Tony Blinken, that this is not the time for me to travel to Israel. I have a wonderful family. They sacrificed for the 16 years that I served in the United States House of Representatives, and now it's my time to be a good dad, a good grandfather, and a good husband. So I'm going to remain in the United States continuing my work on behalf of U.S.-Israeli relations, but not from an embassy in Jerusalem. Speaking of the U.S. embassy in Israel, should we expect the Biden administration to roll back some of the decision that was made by President Trump regarding Israel, meaning moving the embassy to Jerusalem and recognizing the Golan Heights under Israel's sovereignty? Well, the President-elect Biden, about to be our president, has indicated that he has no plans to move the embassy back to Tel Aviv.
And frankly, I hope that that he does not do that. I was a co-sponsor of resolutions every year in Congress supporting moving the embassy to Jerusalem. It would be hypocritical for me to reverse that position. And I believe that Mr. Biden understands that U.S. policy does need to be balanced and does need to be forward-looking. But the embassy has been moved, and I hear of absolutely no plans to relocate it. Speaking about policy issues, how would you view or try to, portray the upcoming Biden administration policy towards Iran? What should we expect? The incoming administration has stated that it believes that we have an opportunity to improve the Joint Comprehensive Plan of Agreement in two specific areas. Number one, Iran's testing of ballistic missiles. Number two, its transfer of sophisticated technologies and its support for terrorist organizations like Hezbollah and others. And so you can expect that the administration will engage or seek to engage with our allies around the world and Israel and its supporters in an approach to Iran based on, number one, Iran's commitment, verifiable commitment to return to the status quo, meaning that it now cannot enrich uranium to 20%, which it has announced it will do. Number two, a conversation and a negotiation, a tough negotiation on Iran's ballistic missile testing. And number three, an equally tough, robust negotiation with respect to Iran's support of terrorist organizations. If we can address those three issues effectively and verifiably, I believe it's a true win-win for the world, for the U.S., for Israel and Iran. Now, you know, on the Palestinian track, the Trump administration kind of put the Palestinian issue on the shelf and went to, to a wider approach to the Sunni Arab states. Should we expect something different by the Biden administration and an effort to put the Palestinian issue back on track? Well, of the administration, the incoming administration's policy with respect to Palestinians has been consistent with past policies, and that is they support negotiation towards a two-state solution. One of the things I believe you will see almost immediately is an attempt by the administration to strengthen, expand, and build on the Abraham Accords to see if we can bring more Arab nations into a diplomatic approach and engagement with Israel. And if we can do that, I think it bodes well for and promises progress on issues of concern to the Palestinians. Okay. Former Congressman Steve Israel, now the director of the Institute of Politics and Global Affairs at Cornell University. Thank you so much, Congressman, for this conversation. And we all hope for, a very good relationship between the Biden administration and the State of Israel. Thank you so much. You will. Thank you. כך בעתיד, בינתיים, גלי ההדף של הבחירות בנובמבר עוד לא שכחו באמריקה, ובין הגורמים אותם טראמפ מאשים, וגם סביבתו, בזיוף וגניבת הבחירות, הייתה חברה אשר מייצרת את מכונות ההצבעה, שמה דומיניון. תיאוריות הקונספירציה שנקשרו בשמה הובילו לאיומים של ממש על אנשי החברה ובני משפחותיהם, עד אשר מנכ"ל החברה החליט, עד כאן. יואב זהבי, בכתבתו, מביא את הסיפור הזה. It's just been an absolute bizarre blizzard of crazy things being said about us. ג'ון פולוס, מנכ"ל חברת דומיניון, לא האמין שזה קורה. החברה שלו בסך הכל מייצרת מכונות הצבעה. בשום תסריט, הוא לא חשב שדווקא היא תהיה קורבן למתקפה ברוטלית כזאת. Company counting our vote with control over our vote is owned by two Venezuelans who were allies of Chavez, our present allies of Maduro, with a company whose chairman is a close associate and business partner of George Soros. ספר כמעט לפני חודשיים שמע האמריקני הממוצע על חברת דומיניון, אבל אז הגיעו הבחירות לנשיאות, ואחריהן הטענות הבלתי מבוססות של אנשי טראמפ לזיופים.
בתוך רגע הפכו הנשיא היוצא ומקורביו את יצרנית מכונות ההצבעה לשעיר לעזאזל. No satisfactory explanation has been offered for why Dominion systems are able to switch votes with a mere push of a button. It can set and run an algorithm that probably ran all over the country to take a certain percentage of votes from President Trump. התקשורת השמרנית הדהדה את המסר. A January 2019 report from the Texas Secretary of State found a number of issues with Dominion's Democracy Suite 5.5A machine. You know, you talked about all this fraud, Dr. The biggest fraud is the Dominion machines. וזה הספיק כדי לתת לכמה מתומכיו של טראמפ אור ירוק לכוון את האש לא רק אל דומיניון עצמה, אלא גם אל עובדי החברה ובני משפחותיהם. My father even received a harassing letter in the mail directly to him. And it was about me and about how I was a traitor and how I was, you know, either going to be hung or spend the rest of my life in prison. אבל כאן מתהפך הסיפור. פולוס החליט שהוא לא קורבן. במקום לספוג איומים ולהסתתר, יצא למסע משפטי לטיהור שמו ושם החברה שלו. טראמפ, התקשורת, המקורבים ועורכי הדין, כולם על הכוונת. We are asking for a complete retraction ultimately I guess we'll have to see them in the courthouse. וזה הצליח לו. בפוקס ניוז, אחת מרשתות התקשורת הגדולות והנצפות בארצות הברית, מיהרו לחזור בהם. וגם ערוצי הימין שמנהלים קמפיין עיקש בעד טראמפ הבינו שאין להם ברירה. Dominion has stated the company has no ownership relationship with the Pelosi family, the Feinstein family, the Clinton family, Hugo Chavez or the government of Venezuela. Neither Dominion nor Smartmatic has any relationship with George Soros. אתמול דווח בניו יורק טיימס שגם המיליונר מייק לינדל, מתומכיו הנלהבים של טראמפ, קיבל מכתב התראה לפני תביעה. On election night then, he was in had this massive lead, then about I don't know what it was, like 2:00 in the morning, they shut everything down. בינתיים לינדל לא מתרגש, ובראיון למגזין פורבס אמר שדומיניון מוזמנת לתבוע אותו. These are tense and difficult times. מחר יעזוב דונלד ג'יי טראמפ את הבית הלבן בפעם האחרונה. הסיפור של דומיניון והמתקפה עליה הוא אולי סיפורה של אמריקה שאותה טראמפ משאיר מאחוריו, אבל גם דוגמה טובה לניצחון על מפיצי השקרים. סיפור גדול באמריקה. נעשה הפסקה קלה. תכף נחזור עוד לענייני ההשבעה. מיכל רשף כבר פה והרבה היסטוריה לפנינו. אבל קודם כל, 80 שניות מסביב לעולם בסיור היומי שלנו. הנה. Un altro modello di scuola e sia un modello di scuola che tiene in considerazione innanzitutto un apprendimento che sia davvero funzionale, cosa che la didattica a distanza non si è rivelata dare. ابتدى بقى درستهم وعلمهم في كراس بعدين واحد في الشارع اسمه الكابتن سيد جاب لي سبوره بتبشير بدات اعلمهم بقى كل אז מחר, בדיוק בשעה הזאת, בדיוק בשעה הזאת, ג'ו ביידן נשבע אמונים לתפקיד הנשיאה. 46 של ארצות הברית, וזה קורה כבר 46 פעם, אבל הפעם זה שונה, מאוד שונה. שלום מיכל. שלום, אב. אז תכף נדבר על זה שבאמת יהיה ריק, ונשיא יוצא לא מגיע, ובכלל יש קורונה. ואז השאלה היא, למה כל כך חשוב להם הריטואל? הרי זה סמלי, נכון? הרי מבחינה פרוצדורלית אפשר להשביע אותו בכל מקום. נכון. למה זה חשוב כל כך? אז תראה, מואב, אנחנו בפינה היסטורית, נכון? אז אני לוקחת אותך הרבה הרבה אחורה. אני מזכירה לך שארצות הברית הוקמה כאנטיתזה לבעצם כל המשטרים המלוכניים שראינו באירופה. הם אמרו, כאן בארצות הברית
שלטון לא עובר בירושה. אנחנו בוחרים את הנשיא, אנחנו מחליטים, ולכן בכל 4 שנים, לא משנה מה, גשם, שמש, שלג, מלחמת אזרחים, יש טקס השבעה. הנשיא הנבחר נכנס לתפקיד שלו, והחל מ-1933 תוקן התיקון, החל מ-1937 הוא נכנס לתוקף, התיקון ה-20 לחוקה, שאומר שב-20 בינואר, ב-12 בצהריים בדיוק, תמה הקדנציה של הנשיא, וחייב להיכנס נשיא חדש, ולכן זה חייב לקרות עד הדקה הזאת בדיוק. יש רק כלל אחד לאירוע הזה, הנשיא חייב להיות מושבע. כל השאר, המיקום, התאריך, הכל משתנה. בואו נקבל תזכורת קטנה לאיך זה נראה בדרך כלל. I, Barack Hussein Obama, do solemnly swear. The presidency, at a moment rich with promise. Today we celebrate the mystery of American renewal. Our duties are defined not by the words I use, but by the history we have seen together. Today I say to you that the challenges we face are real. That the only thing we have to fear is fear itself. כך זה נראה בדרך. כך זה נראה בדרך. ואנחנו אומרים שמחר באמת זה ייראה שונה. קודם כל, הנשיא היוצא לא מגיע. נכון. טראמפ לא מתכוון להגיע. דבר שני, הבטחה מטורפת, חסרת תקדים בפני איום מבית, לא אל-קאידה. דבר שלישי הולך להיות רק בגלל הקורונה. נכון. תני לנו איזה סיור היסטורי, עד כמה זה מראה שלא ראינו אף פעם, או שאולי, את יודעת, הזיכרון שלנו קצר וזה כבר קרה. אז תראה, מה שטוב בארצות הברית זה שכל מה שקורה הוא שכבר קרה. מתישהו. מתישהו, בדיוק. תמיד יש תקדימים. אז באמת, גם, בוא נתחיל מזה שהנשיא היוצא בעצם לא מגיע להשבעה של מחליפו. גם זה קרה לפחות 3 פעמים בעצם בהיסטוריה של ארצות הברית. הראשון היה הנשיא השני בסך הכל, ג'ון אדמס, השנה היא 1800. הנשיא שנבחר הוא תומאס ג'פרסון, יריבו. אדמס נכנס לדיכאון, אי אפשר לתאר את זה אחרת. גם הבן שלו מת ממש שבועיים לאחר הבחירות. כשמגיע טקס ההשבעה ב-4 במרס, 4 לפנות בוקר, הוא נמלט מוושינגטון הבירה, ופשוט לא מגיע לטקס ההשבעה, הוא קובע בעצם את התקדים. אבל יש תקדים קצת יותר מדויק אפילו למה שאנחנו רואים עכשיו, והוא התקדים של 1869, הנשיא אנדרו ג'ונסון שלא הגיע להשבעה. שכמעט הודח. כמעט היה הנשיא הראשון בהיסטוריה שהודח, וגם הוא לא. בדיוק, אנדרו ג'ונסון, 1864, מערכת הבחירות, הוא רץ כסגן של לינקולן. לינקולן נבחר, שנה אחר כך נרצח. הרפובליקנים נשארים עם הדמוקרט, אנדרו ג'ונסון. 4 שנים של התכתשויות בין הצדדים, הוא הופך להיות אחד הנשיאים הכי לא פופולריים בהיסטוריה, עד כדי כך שהם רוצים להדיח אותו. כל אחד בסנאט מצליח להציל אותו, אבל שוב, ביום ההשבעה, הוא בעצם לא מגיע להשבעה של המחליף. ואנחנו מדברים על באמת מצב שבו יהיה יחסית ריק, זאת אומרת. כן, יהיו משהו כמו 2,000 איש בהשבעה כן, נכון, של ביידן. כן, נכון, אנחנו רגילים לראות את נכון, השאלה מול מלא באנשים. 200 VIPs. היו מקרים אבל שזה בכלל לא התרחש במקום הזה. נכון, אמרנו שגם המיקום הרי משתנה. זה עכשיו הולך להיות בחזית המערבית של גבעת הקפיטול. עד לפני 40 שנה זה היה בחזית המזרחית. העבירו את זה לשם כדי שיהיה יותר קהל. אבל באמת היו לא מעט השבעות שלא נערכו שם בכלל. אנחנו מדברים על השבעות שנערכו בבית הלבן לצורך העניין. ב-1945 היו 2 כאלה. הנשיא רוזוולט שנכנס בסיום מלחמת העולם השנייה, עדיין מדיניות הצנע בארצות הברית, לא רצה לעשות אירוע גדול, עשה אותו בבית הלבן עם קהל מצומצם. 3 חודשים אחר כך רוזוולט מת, ולתפקיד נכנס הרי טרומן, גם בהשבעה בבית הלבן. ואני רוצה שנשמע עכשיו קטע מההשבעה, אולי באמת אחת החריגות, ההשבעה של לינדון ג'ונסון, ההשבעה שאולי היה לה את הקהל הכי מצומצם בהיסטוריה, 27 אנשים בלבד, זה קורה על סיפון האייר פורס 1, השנה היא 1963, הנשיא קנדי בדיוק נרצח, לינדון ג'ונסון מושבע לתפקיד, בוא נשמע. כן, והעניין ההבטחה, כן. ניסינו להיזכר, גם במשבעה של אובמה היו, אבל לא במובן הזה של חשש מאיום מבית. נכון. כך אלפי חיילים היא חשש של כזאת השבעה עוד לא ראינו, כזאת השבעה באמת עוד לא ראינו גם מבחינת היקף ההבטחה, אבל באמת דיברת על אובמה ב-2009, גם זאת הייתה הבטחה יחסית חסרת תקדים, היחידה ללוחמה בטרור הייתה מעורבת שם, אני מזכירה לך שזה עשור של אחרי 9-11, ציפו שם לקהל מאוד גדול, באמת היה שם קהל מאוד מאוד גדול, 1,800,000 איש, אז באמת ראינו שם אמצעי ההבטחה שלא נראו קודם, אבל השנה
עוד שנה שוברת שיאים, ורק נאמר לצופנו שאם הם רוצים לשמוע על עוד טקסי השבעה מיוחדים, כולל נשיא שאיבד את חייו בגלל ההשבעה שלו, בפרק החדש שלנו של עוד יום, הסקט האקטואליה שלנו באתר. מומלץ מאוד. מיכל, תודה רבה. תודה, מואב. עד מחר, 24 שעות להשבעה של ביידן, אנחנו נהיה כאן במשדר מיוחד, ב-6 בערב עד 8 בהגשתה של דוריה למפל, גם אני ואחרים נהיה כאן מאוד מוזמנים. זהו, אנחנו מסיימים כאן את העולם היום, נשוב כשכבר יהיה נשיא חדש בארצות הברית, יקראו לו ג'ו ביידן, וזה יהיה ביום חמישי, עד אז להתראות. בואו מחר למשדר ההשבעה כאן וכאן 11 להתראות.